גם יש איזה, הייתה בחוץ לארץ, הייתה איזה שם של השיטות שהיו מזיקים בלילות. אז חכמים לא רצו שיוסקו, אז חכמים תקנו שירד הגשם, התפעלו שירד רק ביום רביעי בלילה. כן? זה אנשים שלא יוצאים, גם בליל שבת, אנשים לא יוצאים בליל שבת, כי גם המלאכות החנויות סגורות. זה אומר לכם שהכנס אדם מרבים בשמחה. שאדם צריך, כמו שמרן כותב, שנכנס אב, האמת שזה הגמרא אומרת, הגמרא אומרת את זה בסוף, גמרא בתענית, בדף כ"ט, כתוב, אמר רב יהודה ברד דרב שמואל בר שילת משמי דרב, כשם שנכנס אב ממעטין בשמחה, כך שנכנס אדם מרבים בשמחה. למה? כי באמת ראו ניסים גדולים לעם ישראל. פורים באדר, וגם החודש שלאחריו. זה גם חגים. ותשימו לב, מי אומר את הממרה הזאתי? איך אמרתי? רב יהודה ברד דרב שמואל בר שילת. לא תאמינו, מי זה האיש הזה? לא חידש בזה כלום. אה? לא חידש בזה כלום. פורים זה שמחה, ובתשעה באב. כן, אבל תשמע את החידוש. החידוש הוא, מי אומר את הממרה הזאתי? מאיפה אתה יודע שאכן זה? בפורים היה שמח, זה היה שמח. לבד בא. לבד בא, זה לא לבד בא. לא לבד. לא, זה סמוך. שמחה גדולה. אתה יודע מה המן רצה? החשמונאים רצו רק להשכיח את התורה ולעבירם חוקי רצונך, אבל המן הרשע רצה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. מתי? ביום אחד. הוא לא רצה רק את הגברים, פרעה רצה רק את הזכרים, השליך ליאור, כן? אבל המן הרשע רצה לאבד, רצה להרוג ולאבד. יש להרוג ויש לאבד, זה שני דברים. יש בן אדם שהוא הורג אותו, הוא אומר קח את הגופה שלו, אבל יש כאלה שגם את הגופה לא לוקחים. פה המן רצה להרוג ולאבד את כל היהודים, את הנערים, את הזקנים ואת הטף ואת הנשים ביום אחד, לא בכמה שנים, כן? השואה לא עלינו הייתה בכמה שנים. פה המן הרשע רצה לאבד את כולם ביום אחד, שלם לבוז, ולא רק להרוג ולקחת את הביזה. אין לך נס יותר גדול מזה, זה נס מעל הטבע, שבשנייה אחת, אומרת הגמרא, התהפך הכל לטוב. לכן אומרת הגמרא, אמר רב יהודה ברד דרב שמואל בר שילת. מי זה התנא הזה? לא תאמינו, זה הצאצא של המן הרשע. זה בר שילת. מאיפה אנחנו יודעים? הגמרא בגיטין בנ"ז, גם הגמרא בסנהדרין צדיק ו', הגמרא אומרת שם, מבני בניו של המן הרשע למדו תורה בבני ברק. מי הוא? אומרת הגמרא, ומה הוא? רב שמואל בר שילת. שאומרת עליו הגמרא בבא בתרא, מצדיקי הרבים ככוכבי לעולם, ואלו מלמדי תינוקות. כן? ומי הם? אומרת הגמרא הרב, כגון רב שמואל בר שילת, שהיה מסור בנאמנות לתלמידיו. שפעם אחת רב מצא אותו שהיה עומד בגינה, אמר לו, מה קרה? הפסקת ללמד את הילדים? אמר לו, זה 13 שנים שלא ראיתי את הגינה שלי, וגם עכשיו אני שאני בגינה, דעתי וליבי על התלמידים הקטנים, שלא יסיח דעתו. מה זה שילת? אומר הרמ"ק, שילת ראשי תיבות, שיוויתי השם לנגדי תמיד. כן? אומר לך שלא תחשוב שלא ירא שמיים בגלל שהוא היה צאצא של המן הרשע. לא, אל תחשוב ככה. אלא תמיד שיוויתי השם נגדי תמיד. גדול האמוראים, רב שמואל בר שילת. אפילו שכתוב הם מקבלים גרים מזרע עמלק, אבל יש על זה 100 תירוצים. כן? לא נאריך בזה. מה אני רוצה להגיד לכם בזה? שיש עניין שנכנס אדם רבים בשמחה, אומרת הגמרא, שאם יש משפט ליהודים גוי, השתדל שהדיון יתקיים בחודש אדר. היה נדבן אחד שאשתו קמצנית, הזמין פעם אחת עניים לביתו, קבוצת עניים לביתו לסעודת פורים. ומה הם ראו? שהאישה מגישה לבני הבית רבע עוף לכל אחד, ולעניים היא הגישה רבע עוף ל4 אנשים. רבע עוף
קם אחד, קם עני אחד ואמר, רבותיי, בואו נתחיל להתפלל תפילת מנחה. אמר להם בעל הבית, מה אתה ממהר? הרי עוד לא אכלנו, עוד לא שתינו, עכשיו רק רבע לאחד. אמר לו העני, אצלך בצלחת יש רבע לאחד, אצלנו בצלחת יש רבע לארבע. אז מאוחר, היי תתפללו מנחה. זו אומרה, משנכנס אדר, מרבין בשמחה, אדם צריך לשמוח. כן? אז זה אומר לך הרב, אמרו, למה צמח לבש לי קרן, דווקא קרן, שאומרים זנה, אבל למה קרן? אז אומר הרב שהיא הייתה יתומה. אז ועד הרבנים רצו לעשות לה קרן יתומות. לכן צמח לה קרן יתומות, רצו לעשות לה. טוב, עכשיו אומר לך הרב שהיום, זה היום, כל מי שיש לו ניתוח, או זה משפט, דין, על הרכב, על הדירה, ביטוח לאומי, משכנתא, כל העניינים האלה, זה המזל הזה בחודש אדר, זה מזלו של עם ישראל עולה ביותר. וצריך לדעת שמראש חודש אדר, מהיום מתחיל הזמן של נתינת מחצית השקל. לפחות תשתדל לתת קודם קריאת המגילה, שכתוב גלוי וידוע אומרת הגמרא לפני מי שאמר והיה העולם, עתיד עמד לשקול שקלים על ישראל. לכן הקדים הקדוש ברוך הוא שקלי ישראל לשקליו. לכן מגיע ל-20 שנה ומעלה, ייתן כל אחד זכר, לא יגיד מחצית השקל, זכר למחצית השקל, טוב להכין לתת לו מגיל 13. גם ילדים הקטנים, לכן צריך, כי גם האנשים הקטנים היו גם באותו הנס, לכן נותנים גם כנגדם, כנגד הילדים הקטנים, אתם יודעים, מטבע של מחצית השקל זה 9 גרם כסף טהור. לפי מחיר הכסף הגולמי, אבל זה נע בין 18 ל-25 שקלים, לכן האדם ראוי ונכון לכל אדם, יש גם, זה לא צריך לערב אותו במעשר כספים. יש מעשר כספים, יש מחצית השקל, יש מתנות האביונים. צריך לדעת שזה 3 דברים שונים אחד מהשני. אדם לא יגיד, אני נתתי כבר. הוא נתן, הוא לא נתן מעשר כספים, אבל הוא לא נתן מה? מחצית השקל. הוא נתן מתנות האביונים. בלילה, מעכשיו שתת מחצית השקל. מתנות האביונים ייתנו אותו ביום פורים, שזה יוצא ביום 50. ייתן מתנות האביונים. עכשיו, אומר לך הרב, ראוי ונכון לכל אדם להפריש מחווה לצדקה, כל אדם צריך לדעת מעשר. אומרת התורה, עשר בשביל שתתעשר. אדם צריך תמיד להפריש מכיסו, ייתן כמה מעות לצדקה. למה? כי אמרנו כבר שכל הפיקדון, אמרנו לשעבר שעבר, שכל הכסף של האדם זה פיקדון ביד האדם. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, וישר מראים לו את זה במכה אחת. יש כאלה שהוא אומר לך, אני הייתי חייב להרוויח 30,000 שקל בכל חודש. הוא חייב להרוויח 30,000. אז איך האברך הזה מתפרנס מ1,000 שקל? והוא חייב ב30,000 שקל. אז דברים פשוטים. זה ש30,000 שקל, אז תראה, פתאום המנוע הלך לו. המקרר הלך לו. המכונת כביסה, זמר. זה וואלו, זה הלך, זה בא. אז הוא חייב 30,000 שקל. האברך שיש לו 1,000 שקל בחודש, לא מתקלקל לו, לא המנוע, הוא לא צריך להחליף. למה? קדוש ברוך הוא אומר, זה יש לו 1,000 שקל. אז אני אשמור לו את המקרר, את המנוע של הסובארו משנת התרפור. אני אשמור לו את הכל. הוא לא יצטרך להוציא. או יש אחד שיש לו מלא כסף, אבל מה? צריך לחתן את הבן שלו. פתאום באה בת דלפונית, אין לה כסף. אז הוא אומר, אתה רואה, הייתי חייב לעשות הרבה כסף. כי אם עכשיו הבן שלהם מתחתן איתה, אין לה כלום. אבל האברך שמחתן את הבן שלו, פתאום זה בא עם חצי דירה, זה בא עם חצי דירה, קדוש ברוך הוא משלים להם את הכל, אוטומט. זה עילת העילות וסיבת הסיבות. הקדוש ברוך הוא אומר, מי שלומד תורה ונותן כסף לתומכי תורה, קדוש ברוך הוא נותן לו כפל כפליים. דברים ידועים, אני לא צריך לדבר על זה. זה לכן הוא אומר לך פה, שאת הכסף נותנים למוסדות של תורה שמגדלים בזה תלמידי חכמים. שכל המשתדל להיות עושה מעשה ברמת קרן התורה, יזכה לראות ברמת קרן ישראל. וזה פרשת תרומה.
זה גם קשור, שימו לב שתמיד ראש חודש אדר, זה פרשת תרומה. תרומה, אומרת התורה, תרומה, זאת התרומה שתיקחו מאיתם זהב, הכסף ונחושת והארגמן, ותולעת שני. תשימו לב, יש שם 15 דברים. זהב, הכסף, נחושת, תכלת והארגמן, תולעת שני, שיש בוסר עבירות, אם לא יודעים לראות, אנשים מעשה שיטים שמן ימור, פסמים למשך, וכתוב את הסיים ויש עליהם לבן הראשן. כל זה כמה? זה 15 דברים. למה 15 דברים? ביקש הקדוש ברוך הוא משה רבנו לעשות המשכן אלו הדברים. אמר לו משה רבנו לקדוש ברוך הוא, מאיפה אני מביא את הדברים האלה? אני במדבר, אפילו אם הייתי בעיר, כן? אם הייתי בעיר, אני לא יודע מאיפה להשיג אותם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אפילו אחד מישראל יכול לעשות לו. הקדוש ברוך הוא יכול לתת לבן אדם איזה פטנט, אנשים אפילו מפטנט הכי קטן, ממסטיק עקול מאיזה פטנט, לפעמים יש לך דבר, למשל יש סילונית מים של השיניים, אתם מכירים. מוכרים את זה ב-200 שקל, כן? אבל זה פלסטיק עם חתיכת גומי, אז למה 200? אתה משלם על הפטנט. אתה לא משלם על החפת, אתה משלם על הבן אדם שישר על זה ותחמן, ועשה ככה, קומבינה שזה ייכנס. זה אתה שם את הסילונית, זה כאילו כמו שאתה במרפאת השיניים. נכון או לא? אז על מה אתה משלם? על הפטנט. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, הקדוש ברוך הוא יכול לשלוח לאדם הצלחה, כל אחד, אני שם לו את הברכה בתוך הידיים. וזה נעשה הרבה, מה שלא היה. כמו, אומר המדרש, אורות החשים. מה זה אורות החשים? זה היה אור של חיה טהורה. הייתה במדבר ונקראת תחש. מה זה תחש? זה גמרא בשבת, מביאה מחלוקת. מה זה תחש? אומרת הגמרא, תחש שהיה בימי משה רבנו, זה היה טמא או טהור? אומרת הגמרא, מה הספק? שם הגמרא אומרת שלא קשורו למלאכת שמיים, אבל עם כל מקום, רבי נחמיה אומרת הגמרא, שזה היה מעשה ניסים. הקדוש ברוך הוא בדיוק יצר את החיה הזאת לצורך אותה שעה במדבר, לצורך המשכן. אחרי שגמרו את מלאכת המשכן, החיה הזאת נעלמה. רבי מאיר אומר שהתחש שהיה בזמן משה היה בריאה בפני עצמה, וחכמים לא ידעו להכין ממין חיה או מין בהמה. כל מקום איך שיהיה, כמו שאמרנו, החיה הופיעה לצורך אותה שעה, אחרי זה היא נעלמה. ואז אומרת שם המדרש, אבני שואה ואבני מילואים, לאפוד ולחושן. מה שקוראים היום אבני קריסטל. זה מה שמדברים. מאיפה היה להם אבני קריסטל? אומרת הגמרא, בשבת, נדבר בפסחים, שם אומרת הגמרא, שהיה יורד להם המן, יורד להם המן גם אבנים ומרגליות טובות. אדם רוצה להביא לאשתו איזה תכשיט משהו, מאיפה יביא לו במדבר? הקדוש ברוך הוא מזמן תכשיטים מלמעלה. צריך לשמח את אשתו ברגל, הביא לה איזה צמיד, גורמת משהו, מאיפה יביא לה? הקדוש ברוך הוא יוריד עם המן, אומרת הגמרא, אבנים טובות ומרגליות. אבני קריסטל, אבני שוהם. אבני שוהם, משה תיבות משה רבנו, שוהם זה משה רבנו. שוהם, פוך אותיות משה. אומר לך הרב, ועצה שיטים איפה יעקב אבינו צפה ברוח קודשו, שעתידים ישראל לבנות את בית המקדש. ואז כתוב ולקחת את שתי אבני השוהם, זה כתוב פרשת תצווה, שהאבנים היו מוכנות, זה כבר נדבר על שבוע הבא, שהאבנים היו מוכנות. אבל כל הדברים האלה, 15 דברים, אמרנו זהב, הכסף ונחושת והארגמן, 15 דברים, כנגד 15 פעמים שיש ברקיע, חיות הקודש. כמה יש תיבות בהשתבח? שימו לב בהשתבח, כמה יש שם משתבח, שאנחנו כותבים שמה, השתבח שם, נצר, גדולה, עקיפה נצר, כמה זה? 15 אותיות, 15 מילים, מחילה. כן גם אמת ויציב ונכון וקיים אשר נאמן יבוא ונכון נאמן נאמן. כל זה כמה זה? 15. ברכת כהנים כמה יש? 15. לך השם ישמריה של בנינו ורנקה עזר של בניך. כן כתוב בגמרא לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק. אני מדבר מהר? אם מדבר מהר, נדבר יותר מהר. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק בך לישראל, אלא שלו אדם שבקידוש, תופס את הקידוש, את הכוס קידוש ביד שלו. למה ביד?
יש לנו פה 15 פרקים ביד. נכון או לא? 15, אז אתה מחזיק את הכוס, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל אלא השלום. מה זה השלום? ברכת כהנים. ברכת כהנים, כמה יש בו? 15 תיבות. ולך השם ישמעך ירשה בניך, 15. 16. השלום למעלה. כן, כולל. שלום מחוץ לאצבע. כן, כלומר אלא השלום, לכן תופס, זה 15 תיבות, ברכת כהנים, וגם יש לנו 15 שיר המעלות. 15 שיר המעלות, גם כן יהיה 15 מדרגות, שער ניקנור. זה העניין של 15 דברים שציווה הקדוש ברוך הוא לעשות, ועוד 10 דברים ציווה אותו שייכים למקדש. ארון הקודש, כפורת, כרובים, שולחן, לחם הפנים, מנורה, המשכן עצמו, הפרוכת, מזבח הנחושת וכלה בחצר המשכן, זה 10 דברים, חוץ מה-15 דברים שדיברנו שצריך אותם למלאכת המשכן, יש עוד 10 דברים שציווה משה רבנו, הקדוש ברוך הוא ציווה אותו, ואז כתוב וציפית אותו זהב טהור ולא נאריך. דורשי רשומות אמרו, מה זה שאנחנו אומרים זהב וכסף ונחושת? כל המילים האלה רמוזים לנתינת הצדקה. זהב, מה זה זהב? ראשי תיבות, זה הנותן בריא. נכון או לא? זהב זה הנותן בריא. כסף, מה זה כסף? ראשי תיבות כסף אומר לך, כשרואה סכנה, פותח. אדם לא נותן צדקה, רק כשפתאום הוא רואה שפתאום הוא עושה איזה תאונה, או פתאום הבת שלו קרתה לה משהו, הוא מתחיל לפתוח את הכיס. אבל הוא צריך לפתוח את הכיס לפני שיהיה בעיות. זה כסף, כשרואה סכנה, פותח, תפתח לפני כן. נחושת, מה זה נחושת? ראשי תיבות, נתינת חולה שאומר תנו. אדם צריך לדעת שאדם על ערש דווי, פתאום הוא נזכר שהוא צריך לפתוח את הנהג. אומרת הגמרא בברכות ל"ב, שהאדם צריך להתפלל שהוא לא יחלה. אמר הרב, תפלל אדם לפני שהוא כבר לא מרגיש טוב, שהוא בריא האדם, שיתפלל שהוא לא יחלה. כי אם הוא יחלה, צריך איזה רחמים מרובים, אז הוא יצטרך לשלם הרבה פפלינוס. לכן אני אומר לך, הרב צריך לפני כן יוזיל מכיסו. יש אומרים שזה גם הולך על כל השנה שבו מוצאים ספרי תורה. זהב, מה זה זין? יום השבת, מוצאים ספר תורה. אחרי זה A, מה זה A? יום חמישי. ב', מה זה? יום שני. כסף, מה זה כסף? כ', כיפור. סמך, סוכות. כסף, אחרי זה פ', סופית. מה זה? פורים, פסח. זה כסף. נחושת, מה זה? נונחת, זה נרות חנוכה. מוציאים בחנוכה. שינתף, שמחת תורה. תעניות גם, תעניות. לכן אומר לך הרב, ראש שנה גם תשרה, ראש שנה. זה כל הימים שמוצאים בהם ספרי תורה. בימים האלה 15 דברים היו נחוצים למשכן. הם כנגד גם החגים שבמהלך השנה, מעגל השנה. תשימו לב, בתשרה, מתי נופל חג הסוכות? ט"ו בתשרה. נכון או לא? זה ט"ו כנגד 15 דברים. אחרי זה בחשוון יש לנו מתתיהו בן יוחנן כהן גדול. על ידי רע הנס הגדול, היורצייט של מתתיהו נופל בט"ו בחשוון. כסלו, יש לנו את מסדר המשניות, מי קוראים אותו? רבי יהודה הנשיא. כונה רבנו הקדוש, גם רבי, הוא בנו של רבן שמעון גמליאל מסכת ברכות, כתוב ממתי שווה לגימטריה יהודה הקדוש. אז הוא נפטר, רבי יהודה הנשיא נפטר, בט"ו בכסלו, יום קדוש. בשבט מה יש לנו? ט"ו בשבט, ט"ו, נכון או לא? באדר מה יש לנו? שושן פורים, נופל בט"ו באדר, נכון או לא? באדר. ניסן מה יש לנו? חג הפסח, בט"ו בניסן, גם ט"ו.
אייר, לא מצאתי משהו, מצאתי משהו אחר. זה נפטר ביום הזה, חתנה של בבא סאלי. רבי יהודה יהודיוף, רבי דוד יהודיוף, חתנה דבן נשיאה. בסיוון, בט"ו בסיוון מה יש לנו? את יהודה, בנו של יעקב אבינו עליו השלום. כן, בט"ו. תמוז מה יש לנו? הילולת אור החיים הקדוש. מתי? ט"ו בתמוז. באב, מה יש באב? לא היו ימים מתוך ישראל, כי ט"ו באב. מה אומר לך כל העניינים האלה? כל ה-15 דברים נופלים איפה? ט"ו. זה לא סתם הקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו, אמר לו 15 דברים נחוצים למלאכת המשכן, וביקש הקדוש ברוך הוא שדווקא בדברים האלה, אפילו שאי אפשר להשיג, אבל על ידי ככה תתפלל, הקדוש ברוך הוא יזכה אותך. זה מה שהוא אומר פה. ואבני שוהם, אבני מילואים, לאפוד ולחושן, שהאבנים כבר מוכנות, ענני כבוד. מאיפה הכל בא? מנהר פישון. אומר המדרש שהלכו לנהר פישון והביאו אותן אבנים שהיו צריכים לאפוד ולחושן. זה כבר תועלת השמיר, היא שחרתה את האותיות על שמות אבני החושן. נאמר עוד כמה מילים שאתם צריכים עוד דבר אחד ואני גומר, שאדם צריך לדעת שנס פורים היה קודם נס החנוכה. נס פורים קודם נס החנוכה ב-220 שנה מהיום בערך. והרי איך אנחנו יודעים, הרי איך זה התחיל? היה חורבן בית ראשון, גלות בבל. אחרי זה היה מצור על ירושלים, החל ב10 בטבת. אחרי 2.5 בי"ז בתמוז הובקעה העיר, בית המקדש נחרב, עולה באש בתשעה באב. יום ג' בתשרי נהרג גדליה בן אחיקם על ידי ישמעאל בן נתניה. אחרי 45 שנים שהמלך נבוכדנצר בעולם, הוא מלך אחרי הרבה זמן, שתדעו. יותר ממלכים אפילו. יותר מכולם הוא מלך 45 שנים, מלך בעולם נבוכדנצר, אחרי זה מת. אחריו מת בנו קם. מי זה בנו? אביל מרודח. אחרי זה בלשצר, הנכד שלו, אחרי זה דריה ושמדי, אחרי זה כורש, ואחרי זה מלך אחשוורוש. אחשוורוש מאיפה הוא מלך? אומרת הגמרא שהוא מלך מהעושר. הוא לא היה בסדר כל כך, אבל הוא מלך מאיפה? מהכסף. ובשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו. בעקבות המשתה הרג את ושתי, שהיא הייתה מי זה ושתי? נינה של נבוכדנצר. לאחרי 4 שנים הוא נשא את אסתר המלכה, שהיא הייתה אשת מרדכי היהודי, דודתו. 5 שנים, הרי מרדכי היהודי החביא את אסתר, החביא אותה בתוך הבית 4 שנים, אחרי זה גילו אותה בחודש טבת. אחרי 5 שנים אחרי שהכתירו אותה את אסתר המלכה, בשנת 12 למולכו של אחשוורוש הייתה הפלת הפור, ואז הוחלט על השמדה המונית שתהיה ביום י"ג בניסן, י"ג באדר, ובאותו יום נכתבו נשלחו האיגרות בדחיפות, כמו שכתוב שם פסוק, הרצים מצאו דחופים דבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה. בעקבות הדברים, אסתר מתי צמה? אנשים טועים וחושבים שהצום של אסתר והציבור עם ישראל זה היה באדר, אבל לא נכון. הצום היה בי"ג, י"ד וט"ו בניסן, שכתוב ויעבור מרדכי. מה הוא עבר? עבר מצווה של 4 כוסות ופסח, שאמרה לו אסתר המלכה, אל תדאג, אני מקבלת את זה עליי. כן? ויעבור מרדכי. עבור, היה בפסח. אמרה אסתר מרדכי, לא, הם יצומו. לא מצות, לא כרפס, לא מרור, ולא שום דבר. זה הצום היה בי"ג, בי"ד 3 ימים, צומו עליי. מה זה עליי? עליי קהילתך בני. אל תדאג, אני לוקחת את העוון שהם ביטו את הפסח. אל תדאג, הם יצומו באותו הזמן. לכן תשימו לב, אומר המדרש שמה, שאומרת הגמרא בשבת גם, איך מותר לעבור. אלא חלל שבת אחד, שישמעו הרבה שבתות. יש כאלה מתחסדים, ואומרים, יש יולדת בשבת, אז הוא אומר, לא, אני לא אזמין אמבולנס, אני לא אתקשר בטלפון, אני לא זה. אז מה? יכולה למות? לא, צריך לחלל. על זה נאמר, חלל שבת אחת, שישמעו הרבה שבתות. כמו אנשים ביום כיפור, יש כאלה אומרים, אני צם כל יום כיפור. למה? כי אני רוצה לקנות מפטיר יונה. ואם אני לא יצוא, אז אני לא יכול לעלות מפטיר יונה? לא.
אומר לך הרב, אתה בעזרת השם, אם הרופאים קבעו שתאכל, תאכל. למה? כי אם אדם ימות, אחרי זה לא יכול לשמור את הכיפור הבא. לכן חלל פעם אחת, שתוכל לשמור הרבה שבתות, הרבה ימי כיפור. ואחרי זה כתוב, ביום ט"ו אחרי הצום, עשתה אסתר המלכה משתה למלך והמן, למחרת בט"ז בניסן, אחר שהרכיב המן את מרדכי על הסוס אחר המשתה השני, תלו את המן על העץ, כתוב וישבות המן למחרת הפסח, ואז הוא נפל, ואז הרגו מהם 75,000 איש. 75,000, ואז קבעו את יום אדר, את יום הפורים. ואז נס הפורים יוצא בשנת 13 למולכו, אחרי זה מלכו דריווש השני, כביכול דריווש השני, אומרים שזה הבן של אסתר אחשוורוש, כן? על פי הקבלה אנחנו יודעים שבאמת לא היה. ואז הוא מלך, דריווש, כי אחשוורוש רצו אותו, אחד מהעבדים שאמר, רצו את אחשוורוש, אחרי 36 שנים שמלך, הובס צבאו של אחשוורוש על ידי אלכסנדר מוקדון, אחרי זה החלו עבודה בית השני, ואז עלו עזרא ונחמיה, שמעון הצדיק, ואחרי זה היה מלכות יוון בעולם, וזה מי עמד ביוון? אלכסנדר מוקדון. בגיל 32, אלכסנדר מוקדון, אנשים חושבים שהוא היה בגיל 90, 100, לא. בגיל 32, אחד מהעבדים הרעיל אותו ומת, אחרי זה הראה נס החנוכה, יוצא 217 שנה אחרי נס פורים. לכן האדם לא ישכח, צריך האדם לתת את התרומה, שלא לשכוח מחצית השקל. גם אמרו, מישהו עכשיו אמר לי, שמעתי תרומה, מה זה תרומה? תף, זה תורה. רש, רעבים. וו, ייתן לוועד הרבני, זה וו. כן? אחרי זה מם, מה זה מם? מם אומר לך, זה משפחות, משפחות שצריכים. מה זה? הכנסת כלה. זה תרומה. גם זה בעניין הכסף, בעניין התורה, שאתם צריכים ללמוד תורה. למה? תרומה, תף זה תורה. רש מה זה? ראשונים. וו ואחרונים. מם זה משניות, אי זה הלכה. שעל ידי כך האדם שרוצה לתת תרומה לקדוש ברוך הוא, צריך ללמוד. במה ירום קרנם של התורה, של עם ישראל, על ידי שאדם לומד תורה, ונותן מממונו לתומכי התורה, כמו שהגמרא אומרת, שנזכה בעזרת השם, ישועות גדולות, לבשורות טובות, שלא לשכוח. היום זה גם ערב ראש חודש השני. לא לשכוח, אם האדם לא אמר עליו ויבוא לא חוזר, גם בלילה השני. למה? כי לא מקדשים את החודש בלילה, כן? אבל מחר לא לשכוח, זה גם ראש חודש. לא לשכוח. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן עזרא מצא הקדוש ברוך הוא ספר רבנו שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, תהיה תורה בידו.